גבירותיי ורבותיי, מוחות הציפור! בואי איתי אל העיר המדהימה, זה לא רחוק מכאן, פה מעבר לפינה. תצלול הקרקעית של הים הכחול, שם תפגוש את בוב ספוג, לפספס אתה לא יכול. הים הכחול עם בוב ספוג וקצת מלח, זה יהיה גדול. בואו כאן עושים חיים, נשתזף בשמש אל המים העמוקים, נרדוף אחרי מדוזות שם אם יהיה לנו סיכוי, נגיד שלום לפטרי, כן זה יופי של איתוי, נחטוף מכות מסנדי, נזיק לסקוויד וויד גם, נאכל קציצות סרטון מבלי שפלנקטון יהיה מוכן. לים הכחול נבלה עם בוב ספוג ועם גרי אכילסון. בואו כאן עושים חיים,